וגם קליטלר. לגביו זה היה מובן מאליו, הוא התנדב. אהב מאוד לראות. ומה נוטות ההצטיינות אותם קיבלת עבור מעשה... עבור מעשה הזוועה? הזוועה, מה הם? קיבלתי את צלב הברזל, דרגה שנייה עם החרבות. ומה מעשיך כיום, מר שוברט? אני יופה. נחמד מאוד. הבא לנו את לחם חוקנו. זה לא זה, הלמוט. משהו חסר. אתה לא עושה את זה כמו אבא. כן, אבל גם אבא כבר לא עושה את זה כמו פעם. לאן נאבד כל הקסם? הוא איבד את כל הלהט שלו כשתקעו לו צינורית הפלסטיק לגרון. עכשיו הוא נשמע כמו מחשב. מצטער. מתעורר עם התרנגולות בדיוק כמו פעם. אבל כבר לא מסתדר בלי העוזר שלו. פולני ענק ברח מהאדומים. וולצלב המפגר. הפולני הסתום ביותר מחוץ לגבולות פולניה. אבא לימד אותו כל מה שהוא יודע. אפילו לצחוק. אתה יודע איך מכניסים 20 יהודים לתוך פולקסווגן? 3 מאחור, 2 מלפנים וכל השעה במאפרה. מה קרה, פולקסלב? אתה לא יודע לצחוק? חכה. טוב, טוב, טוב. ניקית את התנורים? כן. אספת את הקמח? כן. גמרת את עוגת הדובדבנים? כן. בוא נראה. עבודה יפה. צריך לטעום. לגמרי לא רע בשביל פולני. אל תתפתל פה סלב. העסקים רעים. כמה אנשים התחילו להחרים את החנות שלי בגלל דעותי הנחושות. נחושות? כמו למשל. היי! אה. אתה יודע מה זה? לא. עוד יובל. היה צריך להיות היום בן 70, דוקטור יוזף המסכן. רופא דגול. רופא דגול. אדם גדול עם חזון גדול. כל בני האדם בלונדינים כחולי עיניים. עשה הרבה ניסויים עם החזון הזה שלו. דוקטור יוזף המסכן. לא? ודאי, ודאי. כמו למשל... לעקור לילדים היהודים את העיניים. שטויות במיץ עצבניות, מאיפה באו לך השקרים החולניים האלה, וולפסראו? קראתי בעיתון. שלעולם לא תעשה את זה, יותר אחרת תסתבך בהרבה צרות בעיר הזאת. חוץ מזה, אין קדמה בלי דם. אין בלי דם. עכשיו, שטוף את הידיים, שים עליך עניבה, ולך תביא את העוגה למשפחה בעיר, ואם, במקרה, תראה את האיש עם הגזילה הקלה, והרווח הקטן בין השיניים הקדמיות. ברך אותו בשמי, והי, היטלר! ברור! כן, אדון. לך כבר! אני הולך כבר. היי, היטלר. טוב, טוב מאוד. אנשים רגילים לחזור למקום פשעם. גם קורבנות. ריח של גשם באוויר. אתה יודע מה קורה כששיר מסתיים? מה? הוא נשאר. אני לא שומע שום דבר. אני לוויתן לבן בים של מוזיקה. אוי. אוי, אתה כל כך טוב שפשוט בא לי להקיא ממך. אני תקוע, הלמוט, בחליפת מלאכים, אוזני צמודה לדלת. הוריי רבו תמיד, מריבות אדירות, משליכים צנצנות פרחים, סירי לילה עד הלילה. אמי הייתה רצה לחדרה ובוכה. אבא היה מכה על הפסנתר עד שהחלונות היו רועדים. ואני, בחליפת מלאכים, ממתין עד שהם ישלימו ביניהם. ותבין אותי, הלמוט. אף פעם לא עשיתי שום דבר חוץ מלחכות שהם ישלימו ביניהם. אף אחד. לא אלוהים, לא המוות, לא אתה, לא הנאצי הקטן, הוא אף אחד.
לא ייקח ממני את ההמתנה האינסופית בחליפת מלאכים. אוזני צמודה לדלת, ממתין שהם ישלימו ביניהם. אבל בלתי נסבל, בחיפוש מתמיד אחר הצדק. כאן ועכשיו, לא שם, אי שם, אלוהים יודע אחד, הרחק מכאן. זאת הסיבה לאותה הערכה מוגזמת לחיים. כאן ועכשיו, לא שם, אי שם, הרחק מכאן. הנצח. נמשך לא יותר משנייה אחת. גן העדן שמור לגוי, לנו הגיהנום. כאן ועכשיו, לא שם למטה, אי שם הרחק מכאן. בכל אופן, אני אישית מוצאת שהחיים, כן החיים, הם אמצעי בידור מפוקפק למדי. הם שיעמום אחד ארוך. כמו איזה יום ראשון אחר הצהריים, עם או בלי ארנולד שטרן, שהתספורת שלו, הפסנתר שלו וטוב ליבו הבלתי נסבל, ריגשו אותי. למען האמת, לא יותר מחמש דקות וזהו זה. הדבר היחיד ממנו הצלחתי אי פעם ליהנות היה הצחוק. אבל הבדיחות גם הן כבר לא מה שהיו פעם. בקיצור, לא אכפת לי מהחיים. אבל המוות שלי, אני לא רוצה לעשות מזה עניין. המוות שלי. כן, כן. היה פשוט גרוטסקה אחת גדולה. יותר מזה של אופליה או של יוהנה הקדושה. אף פעם לא אהבתי לרפות. אני עומדת בתא טלפון ליד הקתדרלה שלי. שלג יורד על המוני החוגגים. הם באים והולכים. חברי המועצה העירונית ונציגי משרד הבריאות, שופטים, תליינים, רופאי שיניים, עורכי דין, שמאלנים, ליברליים, בישופים, מעשים, במאים, זונות, מסוממים, נאצים, בנאצים ונאצים צעירים. ויפה אני מדברת לוטה שטרן, דוקטור, זה אתה? ערב טוב. רק רציתי לומר שתצטרכו למצוא השבוע יד חדשה לבריאות. אני נוסעת. לא, לא להרבה זמן, אבל זה כבר יצא איזה כמה שבועות. כן. דרך אגב, דוקטור, הדלת תקועה. דלת עקה. הדלת של תא הטלפון, אני לא מצליחה לפתוח אותה. ניסיתי, לחצתי, דחפתי עם המרפקים, הכתפיים, התחת, הבקיים, היא לא נפתחת. לא, זאת לא בדיחה יהודית. כן, יש אנשים בחוץ המונים. לא, לא אכפת להם ממני. כן, כבר קראתי לעזרה, רוצה לשמוע? בבקשה, הצילו! כן, אם היית מוכן בבקשה לקרוא למשטרה או למחבי אש, מדברת לוטה שטרן, אני רוצה לדבר עם גברת שיק. גברת שיק, רציתי לומר מהר שלום, אני נוסעת בזמן מה. לא, הכל בסדר אצלי, רק לראות פעם כמה הפרצופים חדשים. כן. מה שרציתי לומר לך, אני עומדת בתא טלפון הזה ליד הקתדרלה, והדלת לא נפתחה. אני לא מצליחה לפתוח אותה. כן. חוץ מזה...